كلام سبورتيم للأبشرات أيام نروت سلات جيم لخم سبارتر جيم لأيمون رجلايم أيمون شانخن نخليك يوم زي חצי אימון אנחנו נעשה עם משקל גוף וחצי אימון עם המשקלות. תרגיל ראשון זה סקווטים פרונטליים, כאשר אנחנו מחזיקים ידיים ישרות שהמשקל יהיה מקדימה. בעצם אנחנו פה מפעילים חזק שרי ליבה. תרגיל שני זה כוח מתפרץ, תרגיל פליומטר שאנחנו צריכים לעשות סקווט וקפיצה לאיזשהו הגבה. תרגיל הבא אנחנו עושים פיסטול. פיסטול אנחנו מבצעים עם גב ישר בלי להוריד עקבים מהרצפה. יש גם אופציה שהיא יותר קלה, אפשר להניח רגל על הרצפה ואז גם לעשות סקווט עם רגל אחד. בתרגיל רביעי אנחנו משתמשים ברצועות TRX, כאשר רגל אחד אנחנו שמים בתוך ה-TRX. אפשר גם לעשות את זה בלי משקולות, אפשר עם משקל נוסף. אנחנו מבצעים הטיית גב קדימה כך שהגב שלנו נשאר כמעט מקביל לרצפה, או נגיעת משקולות על הרצפה, ואז מאשרים רגל חזרה עם לחיצת ישבן, לעשות רגל רגל לסורגין כמובן. ותרגיל אחרון, אנחנו מבצעים את זה על איזשהו שטח לא מאוזן, במקרה הזה זה בוסו. לא חובה גם משקולות למי שלא מאומן, התרגיל הזה לא מומלץ למתחילים. ואז גם לעשות בין 8 ל-10 חזרות, 3-4 סטים. שיהיה לכם בהצלחה.